שלום עליכם צדיקים, האורח שלי היום, חברים, אין ספק שהוא מספר אחד בעולם המשפטים. אני לא אכנס בו, אני אלקק לו כל הרעיון, אני אהיה הילד הכי טוב בעולם, או אהיה החבר הכי טוב שלי. דרך אגב, אני מפחד ממנו פחד מוות. גבירותיי ורבותיי, קבלו בבקשה את מר יהורם שפטל. שלום לך. שלום וברכה, שלום גם לך. שלום וברכותו. תגיד ידידי. כן. עוד מלכותו. אם במהלך השיחה, איך אני אגיד כמה דברים תחת השפעת אלכוהול, כן. אז מבחינה משפטית, יש טיפה הקלות בחוק, נכון? בהחלט. אז הוא אומר... אפילו בחוק הפלילי, קל וחומר בחוק האזרחי. לא הבנתי מה שאתה אומר. אז בגדול, יהיה כמה הקלות, אז ברשותך, יש לנו פה, כמובן שזה חשבונך, כי אתה מאוד עשיר, ואני איש פשוט. אוקיי? וואי. זה חשבונך, אני אשים עוד. ככה, אני אגיד מה שאני רוצה. אני פוחד פחד מוות. לחיים. כמה משפטים שלך על השמאל, על הערבים, או כל דבר אחר שתבחר, בבקשה. אוקיי. חזירים אדומים, יודוקו ויז, תעזור לי בזה. יודוק ויזלינג. זהו, תודה. סרסור של האויב הערבי, האויב האדום מבפנים, ברברים, הג'יהאד הפשיסטי, שרץ ניאו-נאצי, רפש אנטישמי בזוי ונאלח שכמוך, והטופ שבטופ מבחינתי זה כמובן בוז'י חנוני. כן. עוד מלכותו, שאלה לי לך. אתה עדיין חושב שהפוליטיקאי הכי מושחת והכי רודף שררה שהיה פה מאז קום המדינה זה כמובן שמעון פרס? בלי צל של ספק. ציטוט שלך. בלי צל של ספק. תראה, האיש הזה, כדי להיות נשיא, אבל תן לו קרדיט, תן לו כבוד קצת, תן לו משהו. בגיל 84, תאוות השררה ורדיפת הכבוד העבירה אותו עד כדי כך על דעתו, שהוא זרק את אשת נעוריו במשך 65 שנה. הוא הבטיח לה שזוהי... איך אתה יודע מה פרס הבטיח לאשתו? אני יודע. איך אתה יודע? היא אמרה לך את זה? שפטל שלום, אף פעם היא לא באה איתו לשום מקום. צניעות, אולי צניעות. לא, פרס נובל היא באה איתו. זה אירוע גדול, זה אירוע גדול. זה לא צניעות, אין פה שום קשר לצניעות. ואשתו אמרה לו, איך אתה יודע מה היא אמרה לו? למה? כי היא התגרשה ממנו מיד אחרי שהוא נעשה נשיא. אולי כי הוא לא סיפק אותה? לא, משום שהוא נעשה נשיא והוא הבטיח לה לא להיות. אני מת על זה שאתה מפוצץ בכסף, שדע לך, אני מת עליך. אני גם לא, שוב, אני לא הולך להיכנס לכיס שלי. לכיס שלי, למרבה הצער, אני חייב להיכנס. למרבה הצער, לכיס שלי, אני נאלץ להכניס את פקיד השומה. אבל אף אחד אחר נוסף. דרך אגב, עוד מלכותו, אני רוצה להגיד לך עוד דבר לנושא דמניוק, שאין לי מושג לגבי... דמיאניוק. איוון העיון, בסדר? אין לי מושג לגבי המשפט שלו, השם שלו הוא לא מעניין, אני רק שמח שהוא מת. וזה נסגור את זה. לא נמאס לך לדבר עליו? אתה מדבר עליו כל הזמן. ממש לא. שתמיד שואלים אותך שאלות. ממש לא. בוא נעשית מלא כסף גם מהנאצי הזה, כי יש לך בית, תכל'ס זה ממנו, אה? ממש לא. מה קרה עם קצב החתיך? עם קצב החתיך לא הצלחת, אבל עם הנאצי כן. זה בגלל שקצב מזרחי? תראה, זה לא בדיוק. כי קצב מזרחי. תראה, לקצב אני נכנסתי אחרי שהערעור שלו נדחה כבר. אתה שמח שהוא בכלא? ממש לא. אני חושב, אני משוכנע. שהוא לא אשם גם. עיוות דין נוראי. יואו, איזה משוגע, יש לו שתי טענות אליבי מברזל לגבי שני מעשי העונש שהוא... אז השופטים מפגרים בישראל. יש לנו מערכת משפט איומה ונוראה. נכון. שמכל 1,000 תיקים שמגישים לבית המשפט, 999 מסתיימים בהרשעה. לפי דעתי הוא לא שילם לך מספיק טוב, אז לא התאמצת. עוד מלכותו. מי מחבל תקשורתי בעיניך? יונית לוי או ארז טל? שניהם. יונית לוי, לשיטתי, מרעילה בארות כל יום החל משעה 8 עד שעה 9. עצם העובדה שמגיש חדשות, יודעים שהוא שמאל, זה מראה שהוא גם פרימיטיבי. אתה יודע מה היא בחרה? 100%. אני אגיד לך בדיוק מה היא בחרה. נו, מה היא בחרה? עודר מרץ, עודר 4 התפרטאי, עודר בקאודיליו. עוד מלכותו. עוד דבר. איך אתה כזה חכם? אתה לא רואה טלוויזיה, נכון? איך אתה כזה חכם? הפסקת ללמוד בכיתה ט', קיבלת קצת מכות מאבא. אתה רואה את הספרים האלה האדומים, את 6 הספרים האדומים האלה? נו, מה זה? זה 6 הספרים של צ'רצ'יל במלחמת העולם הראשונה. אתה יודע ממתי הם אצלי? 60 שנה בערך. נכון, כמעט. אני מזהה לפי הכריכה. אבא שלי קנה לי אותם כמתנה ליום הולדת של גיל 10. באמת? בגיל 10.5 כמעט ידעתי אותם בעל פה. לי קנו טוימר BM כזה, שלא עושים ככה וצריך לרדוף אחרי החללית. כל אחד מה שקנו לו. יו, אני עדיין בשוק מהבית שלך, מהתמונות. אני בא לי להתקלח פה. אני יכול להתרחץ אצלך אחר כך? ברצון, אתה יכול אפילו... עזוב, כמו מישהו אחר לישון פה. אשתי, שתהיה בריאה, או גרושתך שתהיה בריאה, היא תמיד, יש לה קטע, יש לנו... הבריאות לראשונה.
כן, כן, אז לא אכפת לך מהבריאות של מישהו אתה. יש פח זבל ויש שקית. ועכשיו אני שם בזבל, נכון? אבל היא שהיא שמה בזבל, היא שמה תמיד מעל השקית. ומה שאומר, כשאני בא לשים זבל, כן? אז תמיד אני מוציא את הפח החוצה, פותח, וכל הזבל יוצא החוצה. אני מכיר את התופעה הזאת. דיברנו על זה 370 פעם, התחננתי. אני יכול לתבוע אותה על זה? את האמת, משפטית, אני יכול לתבוע אותה על דבר כזה? יכול להיות, עוגמת נפש. ברצינות. אפשר, יכול להיות שאפשר... ברצינות. יכול להיות שאפשר להוציא פה כמה אלפי שקלים, לא תתעשר. הכסף שלה זה הכסף שלי. לא חשוב, אבל אני אומר, אתה שואל אם אפשר לתבוע? עוגמת נפש, כמה אלפי שקלים. אתה הצגת גם את אחיו של יגאל עמיר. נכון. מה יש לך? באמת, שפתי, למה? אתה עושה פרינציפים להרים? תראה, הוא קשר קשר לרצוח את רבין. נכון. אבל אחיו רצח אותו בלי שום קשר לתכנון ביניהם. אני מניח שביום מן הימים... גם זה יגיע אליך. אני אגיש עתירה לבג"ץ. למה? לשחרר אותו מכלאו. למה? הדיקטטור הראשי של בג"ץ, פרופסור אהרון ברק, אמר, כל אדם ללא יוצא מהכלל, יהיה פשעו אשר יהיה, רשאי שיקצבו את עונשו אם הוא נידון למאסר עולם, בכדי שהוא יוכל יום אחד לצאת לחופשי. דמו של רבין לא סמוק יותר מדמו של בוזגלו. יאיר לפיד, מה אתה חושב עליו במשפט ככה? יאיר לפיד, קאודיליו. קאודיליו. כן, פשיסט קטן. נו, תשתה, הפולני, תשתה. זה מסתם משיגנה? משיגנה קויפ גוואלד, לחיים. אני חייב להתקלח אחר כך, אני מטפטף פה, אני מזיע למות. אתה בטח רחץ איתי. אני אגיד לך משהו, קח את זה ברוח טובה. כשאני מסתכל עליך, אני בדקתי את זה, יש דמיון בינך לבין דובי גל. במראה. תקשיב, דובי גל הוא מלך. בסדר. מלך, הוא לא רק מלך הסלים. כן, כן, אבל זה לא מחמאה גדולה בכל הנוגע למראה. אם עכשיו אני אומר לך שאני גיי, הומו, כן? אז מה אתה עושה? אתה זורק אותי מהבית או מחבק אותי? חס וחלילה. לא, מה, אתה איפה אתה? לא זה ולא זה, אבל... אתה בנים, בנות, איפה אתה נמצא? אני חייב להבין, מה... אני נמצא לגמרי עם בנות. נשים, כן? אתה לא גיי. אחד הדברים שמשמיצים זה שאני תוקף קשות את התופעה של הומוסקסואליזם. כי אתה הומו. סליחה, לא בגלל שאני חושב שזה לא לגיטימי לאדם אם הגורל יתאכזר אליו להיות הומו, אלא משום שזה היום, איך קוראים לזה? זה לא תקין פוליטי. לומר את מה שאתה חושב, שאתה נגעל בעצם המחשבה על הדרך שבה שני זכרים מבצעים יחסי מין. זה לדעתי אחד הדברים הכי דוחים שקיימים בעולם. טוב, שאלון מהירות, תקשיב, אתה חייב לענות אבל האח הגדול. גואל. ביבי. מלך ישראל. יהודה לוי. מי זה? משטרת ישראל. כנופיית הפשע הגדולה ביותר בארץ. אורנה בנאי. בהמה. אורן זריף. תערובת של חולה נפש ורמאי. אנחנו הולכים למקלחת, בבקשה. יפה. פיס. אחריך תגיד לי איפה זה. המקלחת. תביא לי גם מגבת. הוא משוגע, לגמרי, אבל אני מת עליו. טוב, אני אביא לכם. אנחנו עכשיו הולכים עם שפטל לראות לגבי המחירת של הוא הולך לקנות פה תמונות עכשיו, אז בואו נראה בגלריה תמונות מה קורה. בואו. אל תגיד לי, אני אגיד לך מה אתה אוהב, יא תחון. קדישמן! שפטל, מה עם קדישמן? אחרי מות. הוא מת! מה זה אחרי מות? הוא מת! קדישמן מת, שפטל! הוא מת 20 פעם! הוא לא פרייר, הוא יודע מה הוא קונה. תראה אותו, תראה. הולך לו ככה, מהקצב שהוא קיבל מהנאצי, תראו. אני מרגיש כאילו רכשתי פה חבר לחיים. ואני לא אבקש ממנו שום דבר, כי אני לא צריך. רגע. אני רוצה את התמונה הזאת. תקנה לי. בהזדמנות. למה אתה? אני לא אכפת לך, אתה לא רואה את זה ממטר, תקנה לי. שהתפתחה מערכת יחסים. לא, יש. הוא כבר אומר לשפטל תקשיבי. 50, בואי, לא, כל הכיסים שלך, תתן 50. 50. יפתל, די. עכשיו אתה מגלה את החצי הרומני שלך. החצי הרומני, אני נולדתי איתו, מה אני אעשה? היה כיף, אז שיהיה לנו עד 120 תוכנית רעיונות, האורח שלנו זה יורם שפטל, היה לנו שמח ומרגש. הוא מרטיט, נשיקה בכתף. עושה בנשיקה בלחי? עושה בנשיקה בלחי, נו, בשביל הגייז. עזוב, די נו. שפטל, נו, מה אני ואתה עברנו בחודש האחרון? תבין נשיקה קטנה בלחי, נו. די, מספיק. טוב.